היום לכולם, שמי גפן ברנס, ממרכז הקוונטים בטכניון, והיום אני רוצה לספר לכם על מצבים קוהרנטיים, שהם בעלי חשיבות עצומה בפיזיקת הקוונטים. למעשה, למצבים קוונטיים, שמייצגים בצורה הטובה ביותר את התנועה של חלקיק קלאסי בעשיית ההורמוני קלאסי. אז בואו נתחיל. תחילה אנו נדבר על עשיית ההורמוני קלאסי, שלמשל זה יכול להיות מסה שמחוברת לקפיץ, כפי שאתם רואים פה בשרטוט. לאחר מכן נדבר על אוסיית ההורמוני קוונטי ונאפיין את האנרגיות העצמיות במערכת ואת המצבים העצמיים במערכת ונפתור את הבעיה בפורמליזם הקוונטי. לבסוף נדבר על מצבים קוהרנטיים, שכפי שאמרתי הם מצבים קוונטיים, שדומים במהותם למצבים קלאסיים באוסיית ההורמוני קלאסי, ולכן הם נקראים מצבים קוואזי קלאסיים. אנו נאפיין את כל תכונותיהם ונבין בדיוק מה זה אומר. אז בואו נתחיל ממתנד הרמוני קלאסי. כפי שניתן לראות פה בסרטוט, זה יכול להיות לדוגמה איזושהי מסה שמחוברת לקפיץ. מתנד הרמוני זו למעשה מערכת מכנית שפועל על הגוף איזשהו כוח שמושך אותו בניגוד לכיוון תנועתו. ולכן הגוף למעשה עושה תנועה מחזורית, תנועה הרמונית. אז בואו נסתכל פה על הביטוי לאנרגיה של הגוף. ניתן לראות שהוא מורכב מאנרגיה קינטית עקב תנועת הגוף וגם מאנרגיה פוטנציאלית עקב הקפיץ בדוגמה שלנו. עכשיו נוכל לעבור לאנלוג הקוונטי, אוסילטו הרמוני קוונטי, ותוכלו לראות פה עוד פעם את הביטוי לאנרגיה הקינטית ולאנרגיה הפוטנציאלית. אבל עכשיו תוכלו להבחין שמעל P ו-X, התנוע והמיקום, יש כובעים, שמייצגים את זה שהתנוע והמיקום הפכו כרגע לאופרטורים. והאנרגיה הפכה לאיזשהו אופרטור H עם כובע מעל, שזה המילטוניאן, שזה אופרטור האנרגיה של המערכת. עכשיו הסייעת ההומוני קוונטי, זו בעיה מאוד חשובה במכניקת הקוונטים. מכיוון שהרבה בעיות, מסובכות ככל שיהיו, יכולות להיות מתוארות בעזרת הרבה אוסילתו הרמונים קוונטיים. והיתרון החשוב בבעיה הזאת הוא, ש... הוא שהיא ניתנת לפתרון במדויק, ואנו נראה היום את הפתרון. אז, נוכל לראות פה בסרטוט את המצבים האפשריים של המערכת, ולכל מצב את האנרגיה שמתאימה לו. פסאי 0 למשל עם אנרגיה E 0 לאחר מכן פסא אחד עם אנרגיה E1 וכך הלאה ניתן לעלות בסולם האנרגיה. הבדל חשוב בין אוסיית ההורמוני הקלאסי לקוונטי זה שבאוסיית ההורמוני קלאסי, האנרגיות הן רציפות, ניתן לקבל כל אנרגיה שרוצים, אבל באוסיית ההורמוני קוונטי, כפי שאתם רואים יש סולם אנרגיות בדידות. יש אנרגיות דיסקרטיות שרק אותן החלקיק יכול לקבל. אז אנחנו בהמשך המצגת נדבר ונבין בדיוק איך מקבלים את סולם האנרגיות הזה. אוקיי, אז כדי לפתור את הבעיה במדויק, תחילה נגדיר את אופרטורי הסולם. נעבור מהאופרטורים של המיקום והתנה, לאופרטורים חדשים, שנקראים A ו-A דאגר, אופרטור ההשמדה ואופרטור היצירה. אז אופרטור ההשמדה מוגדר כך, כ-X ועוד i חלקי m עומגה p כפול איזשהו פקטור. והוא למעשה מייצג השמדה של קוונטה של אנרגיה במערכת. אופרטור היצירה A דאגר מוגדר כפי שאתם רואים כך בעזרת אופרטור המיקום ואתנה, והוא למעשה מייצג יצירה הוספה של קוונטה של אנרגיה למערכת. אופרטור המספר N שווה ל-A דאגר כפול A, מייצג למעשה ספירה של כמה קוונטות יש לנו במערכת. ניתן לראות פה את יחסי החילוף. ש-X ו-P יחסי החילוף ביניהם זה i h bar ואז אנחנו עוברים ליחסי החילוף בין A ל-A דאגר שזה 1. עכשיו אנו נשתמש, נשתמש באופרטורים החדשים האלה כדי לפתור את הבעיה של אוסיית ההורמוני קוונטי. אז כדי לפתור את הבעיה תחילה נסתכל אה, על מצבי הבסיס שלנו. הבסיס שלנו בוחרים נקרא הבסיס המספר, FOP BASIS שמצבי הבסיס שנקראים FoxStates, מצבי המספר, מסומנים כך, ב-N, וכל מצב למעשה מתאר את הרמה ה-N באוסילטור ההרמוני הקוונטי שלנו. בואו נסתכל כיצד האופרטורים החדשים שלנו פועלים על מצבי הבסיס. בואו נתחיל מאופרטור ההשמדה. תוכלו לראות פה שכשאופרטור ההשמדה פועל על מצב N, הוא מוריד אותנו מרמה N לרמה N. n-1. כפי שראינו פה בשרטוט, מרמה 1 ירדנו לרמה 0, כלומר פלטנו, השמדנו, קוונטה אחת של אנרגיה במערכת, שזה בדיוק h בר אומגה. עכשיו בצורה דומה, נוכל להסתכל על אופרטור היצירה וכיצד הוא פועל על איזשהו מצב כללי, n, ותוכלו לראות שכשהוא פועל, הוא מוסיף לנו קוונטה ומעלה אותנו רמה. בואו נסתכל פה, אתם יכולים לראות את העלייה מרמה 1 לרמה 2. נוספה קוונטה של אנרגיה למערכת והיא בדיוק h בר אומגה ועוד מעט אנחנו נבין למה זה בדיוק h בר אומגה. אופרטור המספר כפי שניתן לראות פה כשהוא פועל על מצב המספר הוא פשוט סופר לנו כמה קוונטות של אנרגיה יש במערכת. כעת שאנו מכירים את האופרטורים החדשים שלנו אנו יכולים לפתור את הבעיה שאוסיאטור הרמוני קוונטי. כדי לעשות זו אנו נבטא את ההמילטוניאן שלנו, שזה אופרטור האנרגיה, בעזרת האופרטורים החדשים שהכרנו. אז בואו נסתכל, ניתן לרשום את ההמילטוניאן, במקום בעזרת P ו-X נוכל לרשום אותו בעזרת N, אופרטור המספר החדש שהכרנו, שסופר כמה קוונטות יש במערכת. המצבים העצמיים של המערכת, שזה בדיוק כמו וקטורים עצמיים שראיתם באלגברה, הם למעשה מצבי המספר שראינו, ה-Foxstates. וכפי שאנו מכירים מאלגברה של בעיית ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים, כאשר המינתוניין פועל על המצבים העצמיים, הוא משאיר את המצב ואיזשהו פולט איזושהי אנרגיה עצמית, שזה ערך עצמי בשפה של אלגברה. והאנרגיות העצמיות בבעיה שלנו EN זה בדיוק h בר כפול n ועוד חצי. כאשר n יכול להיות מספר שלם כלשהו בין 0 לבין אינסוף. אז עכשיו אתם יכולים להבין יותר טוב את השרטוט שראינו בתחילת המצגת. אתם יכולים לראות את EN כאשר E-0 זה כאשר מציבים בביטוי הזה N שווה 0 ומקבלים חצי H' אומגה ולאט לאט כאשר אנו עולים ב-N כל פעם אנו מוסיפים H' אומגה למערכת. וניתן לראות פה בדיוק את סולם האנרגיות שראינו בתחילת הסרטון. כעת אנו יכולים לדבר על מצבים קוהרנטיים. מצבים קוהרנטיים הוצגו לראשונה בצורה פורמלית על ידי רוי גלאובר, זוכה פרס הנובל, שאפשר לראות פה, והם לפי הגדרה הם המצבים העצמיים של אופרטור ההשמדה, אופרטור A שראינו בסרטון. כאשר A פועל על מצב קוהרנטי, אז הוא משאיר את המצב, מכיוון שזה מצב עצמי, ומוציא איזשהו פקטור של Alpha, כאשר Alpha זה מספר מרוכב. ניתן לרשום את המצבים הקוהרנטיים בעזרת הפוק בייסיס שראינו פה בסרטון בצורה הבאה שימו לב שמצב קוהרנטי לא ממוקם בדיוק ברמה אחת ספציפית באוסילטור ההרמוני שלנו אלא הוא באיזושהי סופר פוזיציה של כמה רמות באוסילטור ההרמוני. עכשיו אם נמדוד את המצב שלנו ונשאל כמה קוונטות של אנרגיה יוצא לנו מה בדיוק ה-N שמקבלים, אז בעצם למעשה צריך לקחת את המקדם של האיבר ה-n ערך מוחלט ובריבוע. ואנו מקבלים בדיוק את פונקציית ההסתברות הזאת, שהיא מתאימה לפונקציית הסתברות פרסונית. בואו נסתכל על הגרף של pn כפונקציה של n. ההסתברות למדוד n קוונטות של אנרגיה כמספר, eh, כפונקציה של n. עכשיו אתם יכולים לראות פה בגרף את, ה את ההסתברות eh, עבור אלפות שונות. ניתן לראות שעבור אלפא קטנה, אלפא שווה 1 למשל, כשנמדוד רוב הסיכויים שנקבל רמת אנרגיה מאוד נמוכה, אתם יכולים לראות בגרף הכחול. עכשיו ככל שאלפא גדלה, יש יותר סיכוי שנקבל רמת אנרגיה יותר גבוהה, יש אכלוס יותר גבוה ברמות האנרגיה הגבוהות של האוסילטור ההרמוני. בואו נתאר את הדינמיקה, ההתפתחות בזמן של מצבים קוהרנטיים. מכיוון שראינו שהמצבים הקוהרנטיים הם לא מצבים עצמיים של המתוניאל, הם מתפתחים בזמן. כדי לראות כיצד הם מתפתחים בזמן, בואו נפתור את משוואת שרדינגר שאתם רואים פה. אם נפתור את משוואת שרדינגר על מצבי המספר שראינו, ניתן לראות כיצד הם מתפתחים בזמן בעזרת הפאזה הגלובלית שהם מקבלים פה. עכשיו, מכיוון שמצבים קוהרנטיים הם סופר פוזיציה של מצבי המספר, אם אנחנו יודעים כיצד מצבי המספר מתפתחים בזמן, אנו יודעים כיצד המצבים הקוהרנטיים מתפתחים בזמן, ואפשר להציב בביטוי של מצבים הקוהרנטיים את ההתפתחות בזמן של מצבי המספר, כפי שאתם רואים פה. עכשיו, אם נציב את האנרגיות העצמיות שראינו פה בסרטון, בביטוי הזה, נוכל לראות שבזמן t מצב קוהרנטי נשאר מצב קוהרנטי והאלפא שהתחלנו ממנה פשוט הופכת לאלפא כפול אקספוננט של מינוס i אומגה t. המסקנה היא שההתפתחות בזמן של מצב קוהרנטי היא שמצב קוהרנטי נשאר מצב קוהרנטי והאופרטור אלפא פשוט מקבל פאזה ומסתובב סביב איזשהו מעגל ברדיוס אלפא. בואו נראה את זה פה. המצב הקוהרנטי פשוט מסתובב במרחב הפאזה, מכיוון שאלפא פשוט מקבל את האקספוננט הזה. ככה נראית הדינמיקה של מצבים קוהרנטיים במרחב פאזה של תנא ומיקום. אוקיי, okay. הרבה פעמים כדי לפתור בעיה קוונטית וכדי להבין את האינטואיציה הקלאסית, אנו נחשב את ערכי התוחלת של המיקום והתנא, כדי לפתח איזושהי אינטואיציה קלאסית לבעיה. אז בואו נפתח רגע את ערכי התוחלת של המיקום ושל אתנה עבור המצב הקוהרנטי. נוכל להציב לראשונה את x, שזה אופרטור המיקום, בעזרת אופרטור ההשמדה והיצירה, לפי הביטוי שראינו. לאחר מכן אנו יודעים ש-a כפול alpha שווה ל-alpha כפול המצב הקוהרנטי, מכיוון שהמצב הקוהרנטי הוא מצב עצמי של אופרטור ההשמדה. אז תוכלו לראות שה-a פה הפך ל ובאותה מידה ה a דאגר, אופרטור היצירה, ניתן להפעיל אותו שמאלה על המצב הקוהרנטי כדי לקבל Alpha צמון. עכשיו Alpha, בואו נזכור שזהו מספר קומפלקסי. כשאני מחברת מספר קומפלקסי ועוד הצמוד שלו, אני מקבלת קוסינוס. אז למעשה ערך התוחלת של אופרטור המיקום הוא קוסינוס. ניתן לעשות את אותו הדבר עבור אופרטור p, אופרטור אתנה ולקבל סינוס כפי שאתם רואים פה. בואו נסכם את הדינמיקה של מצבים קוהרנטיים שראינו. ראינו שהתפתחו בזמן של מצב קוהרנטי, כי שהוא נשאר מצב קוהרנטי ואלפא מקבל איזשהו אקספוננט של מינוס איי אומגה ת, כלומר אנו מקיפים איזשהו מעגל ברדיוס אלפא. ראינו את ערכי התוחלת של איקס ושל פי. וראינו שהם הולכים כמו קוסינוס וכמו סינוס. בואו נסתכל פה בשרטוט, כפי שראינו מקודם, במרחב הפאזה של המיקום ושל התנה, ותוכלו לראות גם פה כיצד המצב הקוהרנטי מתנהג אה, כפונקציה של x, שפשוט פונקציית הגל נעה כמו שאנו מכירים במתנד הרמוני קלאסי. לכן אתם יכולים להבין פה מדוע אנו אומרים שמצבים קוהרנטיים, למרות שמצבים קוונטיים, בהתנהגותם הם מתארים את ההתנהגות של חקיק קלאסי באוסיאטור הרמוני קלאסי. עכשיו עוד תכונה חשובה ואחרונה שנדבר עליה, זה בעצם עיקרון אי הוודאות של המצבים הקוהרנטיים. תכונה חשובה זה שלמצבים קוהרנטיים יש יחס אי ודאות מינימלי. לפי עקרון אי הוודאות, למדנו שכאשר אני יודעת בוודאות טובה מאוד איזשהו גודל מדיד מסוים, הגודל המדיד השני אני יודעת אותו בוודאות לא כל כך טובה. וניתן לראות פה את היחס בין הוודאות שלי של אופרטור המיקום והוודאות שלי בתנה, P, וניתן לראות שהיחס זה בדיוק h בר אומגה, שזה יחס אי הוודאות המינימלי האפשרי. עכשיו ניתן להסביר את מה שאנחנו רואים פה גם בעזרת מישור הפאזה. למעשה העיגול הזה שראינו שמקיף את מישור הפאזה ברדיוס אלפא, למעשה הרדיוס של העיגול נשאר זהה, מכיוון שיחס אי הוודאות הוא תמיד h בר חלקי 2. בואו נסכם מה ראינו. התחלנו מעשיית ההרמוני קלאסי, ודיברנו על הבעיה של מסה שמחוברת לקפיץ, וראינו את הביטוי לאנרגיה. לאחר מכן דיברנו על עשיית ההרמוני קוונטי, ראינו את סולם האנרגיות, ראינו את המנתוניאן ודיברנו בדיוק על אופרטור המיקום ואתנה ועל המעבר לאופרטורים היצירה וההשמדה. ראינו את המצבים העצמיים ואת האנרגיות העצמיות של המערכת ולבסוף דיברנו גם על מצבים קוהרנטיים שהם מצבים עצמיים של אופרטור ההשמדה. ראינו כיצד ניתן לרשום אותם לפי בסיס המספר וראינו כיצד הם מתפתחים בזמן וגם את ערכי התוחלת של המיקום ושל אתנה כפונקציה של זמן. וסיכמנו גם שמצב קוהרנטי הוא מצב קוונטי שמתאר בצורה יפה את התנועה של חקיק קלאסי באוסילטור הרמוני קלאסי. תודה רבה לכם, ואני מקווה שהפקתם את המרב מהסרטון.